בוקר טוב, אני לא יודעת אם אתם רואות את כל הבלגן האטומי שיש מאחוריי, אבל אני באמצע לסדר את הארון, אז זה בעזרת השם ייקח יום, אני מקווה. אוקיי, עכשיו, לחדות ההבחנה ששמו לב לשני הגבות שלי, אני רוצה להראות לכם את ההבדלים. כאן זה כשאני צובעת, זה סרטון גבות, וכאן זה ללא צביעה ועם המייקאפ. עכשיו, אני אראה לכם כזה דבר, זה הגבה שלי, כמו שאתן רואות, וכאן כל זה, זה שיטת השערה. אוקיי? ואני צובעת את זה ככה בצורה עדינה, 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 שזה יראה ממש ממש טבעי, ולא יראו יותר מדי את ההבדל. אז אני אראה לכם את המברשת המקסימה של ירין שחף, מספר 10. הנה, זו המברשת שיש לי, שאיתה אני עושה את הצביעה של הגבות. בעיקרון אני לוקחת גוון שמתאים לי לגבות. זה יכול להיות חום או שחור או חום בהיר, כל אחת לפי מה שהיא אוהבת, אבל בעזרת השם אני רוצה לעשות עוד סרטון של שדרוג, ואת זה אני אעשה בהמשך, אבל בינתיים אני עושה את הסרטון גבות הזה, כמו שביקשו ממני, ואמרו לי שזה יפה, אז אני מרגישה בנוח להעלות לכם את זה. אוקיי, אז הפלטה שאני משתמשת בה בעיקר, זה הפלטה הזאתי. תעשו צילום מסך, תעלו את זה לאלי אקספרס, ואז תראו את הלינק של זה. יש אפשרות לעלות לאלי אקספרס תמונה, ואז זה מראה לכם בדיוק את הלינק. אז הנה, תעשו צילום מסך, אוקיי? יופי, זאת הפלטה, ובפנים היא ככה. יש כאן צבע כהה, צבע בהיר, צבע לבן כזה, שהוא נותן את ההדגשים לגבה, ויש כאן ג'ל שמעמיד את הגבות ומסדר. בקיצור, אחלה פלטה in the world, ויש כאן גם את הפינצטה, ויש כאן גם את המברשת הזו. עכשיו, את האמת להגיד לכם, בשאר הדברים אני פחות משתמשת, וזה יהיה דווקא מצוין אם אני אשתמש בהם, עכשיו שאני חושבת על זה. ויש פה גם מברשת שאני לא יודעת איפה היא נמצאת, אבל היא גם ממש ממש מצוינת, היא נפלה לי כאן איפשהו. אוקיי, אז אנחנו מתחילות. אני אגיד לכם את האמת, אני משתמשת עם הרוק כאן בצבע הקהה הזה. אפשר גם צבע של גבות. יש לי עוד אחד מאוד מאוד טוב של ביוטי קר, אם אני לא טועה, ויש לי גם את העיפרון של ג'ייד, ושל, הנה זה של ג'ייד. הזמנתי אותו באתר והוא קצת יצא לי בעיר, אז אני קצת, זה מבאס אותי. וגם את העיפרון הזה של ביוטי קר, והוא ממש ממש טוב. יש מצד אחד את המסריק של הגבות, צד שני יש את העיפרון. אני פחות מרגישה שאני צריכה אותם, כי יותר נוח לי עם הצללית ועם הברשת הזו. בגלל שהיא כזאת מרובעת, אז זה ממש יוצא, נותן לי לעשות צורה יפה ומהירה. ואז זה יוצא לי כמו גבות ככה. הנה. אוקיי. פה אני כזה מורחת את זה. בהדרגה. לקראת הסוף אני עושה יותר, שזה יהיה יותר, יותר כהה. אוקיי. גם פה וגם פה. אני אפילו קצת מעבה אותם לפעמים. פה ופה. יופי. זהו. ואני מאוד אוהבת מראה של גבה יותר עבה. אני כן קצת מעבה. הנה. יופי. מהמם. מצוין. אז תראו איזה מהמם. בגלל ההיריון אני לא יכולה לעשות גם עכשיו השלמה של מיקרובליידינג או שיטת השערה. בעזרת השם אני מתכננת לעשות אחר כך את שיטת השערה. אני הולכת למחוק הכל הכל ולעשות מחדש. זה פעמיים טיפול ומאוד פחות נעים, אבל ברוך השם לא כזה כואב, הבנתי שיש שדרוגים. עכשיו, לכל מי שממש ממש משקיעה לקחת מהמייקאפ טיפה, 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 ולתת כאן. הפס הזה. הנה. זה נותן כזה מין סיומת יפה לגבה.
הנה. שאלו אותי מה זה המברשת הזו, אז המברשת הזאת היא מביוטי קר, כמו שאתן רואות, זה מגיע בסט של 2, C156, רגע, C156, הנה, זה מגיע בסט של 2 מברשות. יופי, ככה. וככה. אוקיי, יש לנו עובדת חדשה והיא כבר הגיעה, זה אלופה, היא מלא. אני עוד לא הגעתי, אני עוד לא יצאתי. אמרתי לה ב-10, והשעה 20:50. הנה, בבקשות. זה הכל, זה הגבות היפות, הן יפהפיות, אני מאוד אוהבת. עכשיו אני עם האודם של סקר, חיכיתי שהתייבש, ועכשיו אני הולכת לשים אודם אחר. עכשיו, אני חושבת שאני הולכת לשים חמרה, כיוון שאנחנו בחורף ויש לי שמלה חמרה. אחר. הנה. על זה אני שמה את החמרה. אני חושבת הנה וואו לא, שלא יראו את התוכם אוקיי? הנה, לחסות את התוכם מושלם. זה הכל. אז אני ממש מקווה שנהנתם. אני כמובן נהניתי כמו תמיד מהסרטונים שלנו. שיהיה לנו המשך יום מקסים ושבוע טוב לכולכם. תשלחו לי תמונות איך יצא הגבות שלכם ותשלחו לי עוד רעיונות לסרטונים ובקשות הענות ומענות. אז ביי ביי לכם ושבוע טוב. ויום שלישי יש ראש חודש, איזה כיף! שלישי רביעי, אז בנות ראש חודש, זה חג של האישה. אז בבקשה, לפרגן לעצמכם, לצאת, לקחת איזה כמה שעות של חופש, ללכת, לשתות, לאכול משהו בחוץ, תקנו לעצמכם איזה בגד. אומרים שתשרי, מתשרי עד תשרי, רגע. הלו? יום שני, הכנתי פה אורז, כי אני אוהבת שילדים באים ויש אוכל מוכן. ואכלתי פה במיה עם בשר, שאני יודע איזה בשר זה, אין לי מושג. פשוט ראיתי בשר במקרר, אז כאילו, כל בשר שיהיה מעכשיו עד הערב על הפלטה, על הגז, עד הצהריים, סליחה, יהיה מוכן. אז אני אגיד לכם את האמת, אני זורקת לסיר בצל, שום, עגבניות, שויית, או במיה, או אפונה, או כל דבר, קטניות או חומוס אחר שיש לי, ואם זה אוף או בשר ויצא תבלינים, וזה האוכל, כן? בוקר טוב, אוקיי, אז היום זה יום שני של סרטון. זה אותו סרטון, את האמת, אבל כל פעם שהסרטתי לכם אותו, היה משהו אחר שהפריע, אז אמרתי, אני ממשיכה ביום השני עם אותו סרטון, ואני גם רוצה להראות לכם, רגע, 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 זה הולך להיות דגם היום. ביקשו ממני שאני אעשה גם הלונגים, וזה באמת לא פייר שלא עשיתי לכם. הלונגים, אז הלונג היפהפה הזה זה לונג אפור בהיר. הוא לונג סטטו, ומה שיפה בלונג סטטו, זה כשקושרים איתו כל קשירה, הוא יושב, מה זה יפה, אוקיי? הוא נפתח, הוא מתייצב, הוא מסתדר, יש לי כאן שארית, אני לוקחת אותה, אני לוקחת סיכה קטלנית, תוקעת באמצע, אופה, הנה עוד סיכה, תוקעת את זה באמצע, ווואו, מהמם, מהמם, מהמם. מה אתן אומרות? איך זה נראה? מושלם. טוב, אז את האמת, זאת לא הקשירה שרציתי לעשות, למרות שזה ממש יפה, אבל למה אני לא עושה אותה? בגלל ש... זה חגיגי, ואני לא צריכה עכשיו קשירה ממש ממש חגיגית. אז אני רגע יוציא את זה. אז זה דגם היום היום, זה הולך להיות ב-50 שקלים באתר, כולל משלוח, אז תזדרזו, כי זה רק עד מחר.
יופי, עכשיו ברגע זה אני קושרת את המטפחת. ואני עושה את ה... איך אומרים? חבל. מעגלת את זה מסביב, בלון סטטוס. רגע, אלה לא סימטרים, אז אני צריך לעשות אחד חדש. ואני מאוד מקווה שהאוזניות לא ייפלו לי, כי אני והאוזניות האלה זה רומן. הנה, זה האמצע. יופי. רגע. יופי. מצוין. יופי. עכשיו אנחנו מגלגלים את זה בצורה כזו. מעל. יופי. רגע, לא סיימנו. הנה. יופי. ואז אני מסובבת את זה מעל, צורה כזו, שארית הזו אני דוחפת אותה בפנים, אוקיי? בננות? מצוין. כיוון שזה סטטו וסטטו מחליק, אז בנות, בבקשה, לדעתי שימו סיכות, אוקיי? שימו סיכות במקום שלא הכי רואים, אבל שזה כן יתפוס את המטפחת, אני אראה לכם את זה מאחורה. הנה. רגע, רגע, אני רוצה לראות איך זה נראה. שנייה. מצוין. הנה. אחד. רגע. אחד. וכאן גם. שתיים. נראה לי שזה מספיק, ונראה לי גם פה עוד אחד. הנה, כן, כאן. אז הספקנו גם דגם היום, גם קשירה וגם לעשות גבות, אוקיי? אז בננות, הספקנו היום הרבה. אני לא זוכרת בדיוק איפה הפסקנו, אבל זכור לי שדיברנו על ראש חודש. אז ראש חודש, תפנקי את עצמך ותקני לעצמך משהו כיפי, תעשי לך עצמך איזה פינוק, תשבי אולי באיזשהו מקום. ובקיצור, ראש חודש זה חג שניתן לנשים. למה זה חג שניתן לנשים? אומרים שאנשים לא חטאו בחטא העגל, הם לא רצו להביא את התכשיטים, ואז לקח זמן עד שהוציאו מהנשים את התכשיטים. אחר כך, כשלקחו מהם את התכשיטים לעשות את עגל הזהב, אז הם לא חטאו בחטא העגל, ולכן לא לנשו, והקדוש ברוך הוא הביא להם פעם בחודש, את ראש חודש, שזה כמו יום חג, זה יום שיש בו ברכה, זה יום שאת יכולה לפרגן לעצמך, מומלץ, אפילו לא, אומרים לא לעשות עבודות בית, שזה לא היום, כן, זה מחר, אין? מחר, נראה לי שזה מחר, מחר למד, ואחר כך א', אז זה יומיים, ממש נחמד, ולא לעשות מלאכה, להשתדל, כאילו, אם זה כביסות, אם זה ארגון והכל, ואומרים שמתשרי לתשרי מוקצבים לאדם המזונות שלו. אז זאת אומרת ככה, מתשרי לתשרי מוקצבים לאדם המזונות שלו, אז מה עם תשרי? מה עם חודש תשרי? מתי נקצב המזונות של חודש תשרי? אז הרב זמיר אומר שתשרי זה תף, תינוקות של בית רבן זה מזונות, זה כביכול כספים שהקדוש ברוך הוא מחזיר את זה, שזה בני תורה. תינוקות של בית רבן זה ילדים שלא טעמו טעם חטא ולומדים תורה. שין זה שבת, אוקיי? רש זה ראש חודש ויוד זה יום טוב. אז אלה כל הימים שהקדוש ברוך הוא מחזיר עליהם בריבית, שזה תשרי, שהם ניזונים מהריבית הזאת שאנחנו נהנים ממנה על ארבעת הדברים האלה.
טוב, אז שיהיה לכם יום מקסים. ואני עכשיו מעלה את הסרטון ברגע זה, כדי שתספיקו לראות אותו לפני ראש חודש, ואני ממש מקווה שזה בקשר פליי יעלה מיד. תכתבו לי בתגובות אם זה עלה מיד, ואם אתן אהבתם את הסרטון, ואיזה רעיונות בא לכם לגבי איפור. כי כל הזמן אומרים לי, תעלי עוד איפור, עוד איפור, ואני לא יודעת איזה עוד איפור, אוקיי? אז תגידו לי. וזה הכל, אז שיהיה לכם יום מקסים, ושבוע טוב, וחודש טוב. ביי ביי.